אני רוצה הוכחה שיש אלוקים, הוכחה ברורה. מה זה הוכחה ברורה? הוכחה ברורה? כן. 100%. 100%. אתה תהיה מוכן להסתכן על מה שאני אגיד לך? כן. טוב, מחר בבוקר שתקום, תגיד, בורא עולם, אם אתה קיים, תן לי אות ומופת שאני אדע שאתה קיים. ככה תגיד. ואם הוא יקה אותך, זה שכרך. ואם לא, יראה לך משהו אחר. אבל אתה עלול להסתכן. בבקשה. מוכן? בסדר. יאללה, הנה, קיבלת עכשיו לפי בקשה. אני לא ביקשתי כללה, אבל מה... מי אמר שזה כללה ומה אתה מפחד? הוא לא קיים. נכון. אם הוא לא קיים, הוא לא יעשה לך כלום. בסדר, אבל איפה ההוכחה? שאם תקבל מכה, תדע שזה רק הוא. כי ביקשת. תן לבחור הזה שהוא לא הוריד את היד מהתחלת ההרצאה. כן. רציתי לבקש בקשה שיש לי איזה צרה, כמו שלכל אחד יש צרות, והייתי רוצה אם הרב יכול לעזור לי בזה. קודם כל אין צרות לישראל. מתנה קיבלת ואתה צריך להבין למה זכית בה. אין צרות. אז מה אני צריך לעשות? תגיד מה המתנה שקיבלת, אני אגיד לך מה צריך לעשות. זה דבר שאי אפשר להגיד אותו בקהל. אז בשביל מה הצבעת מההתחלה? חשבתי שאפשר להעביר פתק או משהו. אין בעיה, תעביר פתק ונענה לך, תשאיר מספר טלפון. אבל יש לי פתק, אין לי עט. אין לך עט? מי יש לו עט? יביאו לך עט, הנה עט, כך. יופי. כן, קראתי את מה שאתה כתבת לי, זה בלבולים שאתה לא צריך להתחשב בהם, זה שטויות ואין בזה שום ממש כלל וכלל. כלל וכלל. עוד שאלה בבקשה. מי אמר שיש אלוקים? עכשיו אתה נזכרת מי אמר שיש אלוקים? לא, אני לא יודע, אני שואל. מאיפה זה בא לך לשאול עכשיו את השאלה הזאת? כי אני לא מאמין, אני קצת מאמין, אבל הרוב לא. לא הבנתי. אני שואל אותך שאלה. אפשר לשבת? כן. היה בעם ישראל אנשים גדולים וענקים וחכמים גדולים. האם אתה חושב שכולם היו שקרנים ורמאים ובעלי אינטרסים? ככה מספרים, אבל מי אמר שזה נכון? אז אתה אומר גם שלא היו אנשים כאלה. כן. זאת אומרת, יכול להיות שלא היה אברהם, לא היה יצחק, לא יעקב, לא משה, לא עם ישראל, לא יצאו ממצרים, ואנחנו גם לא פה. כן. אנחנו פה, אבל... לא, אנחנו לא פה, כי אם לא יצאו ממצרים ולא הגיעו לפה, אז אנחנו לא פה. איך אנחנו פה? מי אמר שאנחנו אבל הצאצאים שלהם? אז מי אמר? היה לך סבא? כן. והיה סבא לסבא? כנראה כן. כנראה הוא היה. כולם... לא יודע, היה סבא לסבא? ראית אותו? לא ראיתי אותו, אבל כמו שכולם נולדו, אז גם הם נולדו. אבל יכול להיות מי אמר, אולי אנחנו בכלל מעשיו, מי אמר שאנחנו בכלל ומי אמר שהיה עשיו? אם יעקב... אתה אמרת שיש אברהם, יצחק ויעקב. לא, אבל אם יעקב לא היה, אז איך נהיה עשיו? מה הקשר? יעקב בא מיצחק, וגם עשיו בא מיצחק. הקשר זה שהם נולדו ביחד. אם הם נולדו ביחד... אז יכול להיות עוד, יכול להיות מישמעאל, יכול להיות מי אמר שהישמעאל? יכול להיות מכל מיני. אם לא היה אברהם, איך נהיה ישמעאל? ואיך נהיה קין? מי אמר שהיה קין? בסדר, אני אומר שלא היה. אז אולי לא נברא העולם בכלל, אולי זה סתם אשליה, אילוז'ן. נכון, יש בני אדם, אבל העולם לא ראינו איך הוא נברא. אולי אתה לא פה. לא, אני יודע שאני מדבר איתך, אני רואה, שומע. אני לא שומע עכשיו, מישהו מדבר? אתה צוחק, אבל אתה... אני לא שומע. גם אני לא שומע.
בסדר גמור, שנינו לא שומעים. אז אנחנו לא מדברים גם. נכון, אז תעביר את המיקרופון. לא, אתה לא עונה לי תשובה. עניתי לך, לא? אני רוצה הוכחה שיש אלוקים, הוכחה ברורה. מה זה הוכחה ברורה? הוכחה ברורה? כן. 100%. 100%. אתה תהיה מוכן להסתכן על מה שאני אגיד לך? כן. טוב, מחר בבוקר שתקום, תגיד, בורא עולם, אם אתה קיים, תן לי אות ומופת שאני אדע שאתה קיים. ככה תגיד. ואם הוא יקה אותך, זה שכרך. ואם לא, יראה לך משהו אחר. אבל אתה עלול להסתכן. בבקשה. מוכן? בסדר. יאללה, הנה, קיבלת עכשיו לפי בקשה. לא ביקשתי כללה, אבל מה... מי אמר שזה כללה ומה אתה מפחד? הוא לא קיים. נכון. אם הוא לא קיים, הוא לא יעשה לך כלום. בסדר, אבל איפה ההוכחה? שאם תקבל מכה, תדע שזה רק הוא. כי ביקשת. זה לא הוכחה. מה זה לא הוכחה? אם אני מבקש עכשיו שאני אקבל מהקדוש ברוך הוא אות וסימן, והוא נותן לי עכשיו, אין אף אחד. והוא נותן לי אות... בוא נגיד שיקרה לי, לא יודע, נגיד התקרה תיפול לי על הראש, נגיד. אני אגיד לך מה קרה לכמה... מה אתה תגיד? תגיד לי שזה אני אגיד... למה מי הרשם? אולי זה פשוט מישהו חפר למעלה ונפל התקרה. אני אגיד לך על סמך מה אני אומר. משה רבנו אמר את זה לקורח ועדתו, בוקר וידעתם, אז גם אני אומר בדיוק אותו דבר, בוקר וידעתם. ועשיתי את זה עם כמה אנשים, אחד איבד את האצבעות. בסדר, אם יקרה פתאום איזה לייזר מהשמיים פה לי על הראש, אני מסכים. תקשיב, אני לא קובע לשם מה הוא יעשה איתך. לאחד הוא הוריד את האצבעות למחרת, מישהו אחר נפטר, והאחרים נפצעו, והם ידעו בדיוק. פגש אותי עכשיו, הוא עוד נמצא פה, בחור שמסר לי את זה מחב"ד? הלך, חבל. זה היה אחד השכנים שלי. כן, הוא היה אחד השכנים שאמרתי לו. הוא אמר גם כן, אני לא מאמין, אמרתי לו, תגיד מה שאני אומר, והוא קיבל באצבעות שלו מכות, בום! זהו, הוא אמר יש השם, הוא בא לפה היום דתי. יכול להיות שתהיה דתי, כדאי לך, כדאי לקבל מכה בשביל להיות דתי. אני לא רוצה לקבל מכות. מה זה אתה לא רוצה? אני רוצה הוכחה. הוכחה זה מכות. כמו שאני רואה שיש לי כוס ביד, תגיד זה לא כוס? הוכחה. או שיש לי עט או מנורה שיש פה. הוכחה זה מכות. אני רוצה משהו מוחשי. לא, הוכחה זה מכות. למה? איך השם הוכיח לפרעה שהוא קיים? 10 מכות. אני לא נותן לך 10, 1. ואז פרעה אמר, יש אלוקים. זהו, ואז אתה תגיד, יש אלוקים. מה אכפת לך? כדאי לך. ואם זה לא יקרה? לא יקרה, אז אל תאמין. אתה מרשה לי לא להאמין. מה זה אני? אתה לא מאמין. אני אמרתי לך שאתה לא תאמין? אתה לא מאמין גם עכשיו. זאת אומרת, אם אחר זה לא יקרה, אז אין לך הוכחה. לא, לך אין הוכחה, לי יש. גם לי אין הוכחה וגם לך אין הוכחה. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך, הוא ויתר עליך וישאיר אותך אהבל. מה הבעיה? מי שרוצה להיות אהבל מותר לו. לא חייבים להוכיח לכולם. מה אתה חושב שכל אחד דיזנגוף יגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, לא מאמין שאתה קיים, תעשה לי 10 מכות מחדש. תעשה לי קריעת ים סוף עוד פעם. תחצה לי את המים פה בכוס. כל אחד יבוא ויגיד לו, יאללה, מחדש. ומה עם כל ההיסטוריה שהוא עשה? לא, אני לא הייתי, לא ראיתי. גם את סבא של סבא שלך לא ראית. זהו. גם חילונים אומרים שפעם לא היה חרדים. בסדר, אומרים, מה הבעיה להגיד? נו. מה הבעיה להגיד? למה רודפים אותך בתור יהודי, אתה יודע? בגלל שהם יודעים שאתה באמת מאברהם אבינו. אם הם לא יודעים, לא היו רודפים אחריך. למה הפלסטינים נלחמים בנו? בגלל שבאנו מאברהם אבינו. אני לא יודע להגדיר את זה, אבל זה שאומרים שהיה השכלה ואז נהיו חילונים, כולם היו חרדים, זה החילונים לא מאמינים בזה כל כך. מה אכפת לי מה אתה מאמין? אני השם שלימדו אותך בית ספר חילוני שטויות. אני לא למדתי בית ספר חילוני. איפה למדת? אפילו לא בית ספר, חיידר. בחיידר, נו, אז איך הגעת על מצב שנהיית אפיקוירס? איך הגעת להיות אפיקוירס? אני מההתחלה חשבתי ככה.
מההתחלה שנולדת במקום אברהם? לא, בגיל קטן, 4-5. כן, אז למה המשכת? היית עוצר, אחמד? מה שרציתי להסביר לך כל הזמן, אני אקח זמן, אבל אפשר? לא, אין זמן, אתה רואה שאנשים מחכים, אבל... אני בגיל קטן לא האמנתי, בזמן הייתי חילוני אם לא היית קיים. כן. אבל עד שנתקלתי בך, ששמעתי שיחה בין שתי חילונים באוטובוס, והבנתי, לא שמעתי בדיוק מה אומרים, אבל הבנתי שאתה הכי חזק, ואתה יכול להוכיח, משהו כזה. ואז אחר כך שמעתי קלטת שלך ברדיו, פעם ראשונה ששמעתי אותך באמת, פעם לפני זה לא נראה לי שבכלל שתתך אף פעם. ואז שמעתי שאתה מתווכח עם אנשים, מתעמת איתם, וראיתי שזה ממש חי, אמרתי, וואי, אולי הוא מנצח, לא יודע, זה מעניין אותי. ולמה חיכית עד עכשיו, עד היום? רק רגע, ועד ששמעתי שנכנסת לאולם, ושמת קלטת בכיס, שזה היה אימות עם חילונים, והיה שם גברים ונשים מפוצץ, והם צועקים עליך, לך הביתה, תשתוק. באוניברסיטה. לא אוניברסיטה, לא נראה לי אוניברסיטה. כן. ותשתוק, לך מפה, וזה היה שם צעקות ממש כמו פיגור שכלי אפילו הייתי אומר, ממש משוגעים. אז אמרתי, רגע, יש לי הרגשה שממש הרגשתי, אמרתי, מה אכפת להם שתדבר? הרי אם אתה לא צודק, אז פשוט תנצחו אותו, וזהו, אתה יודע, אני לא רוצה לזלזל, אני לא מזלזל. חס ושלום, תגיד עוד איזה דוס, וזהו, חתיכת דוס, לך מפה. אז הבנתי שאותך הם לא יכולים לנצח. ואת ההמשך אני לא אספר כי אין זמן, אבל אז אמרתי כי בסוף אמא שלי אמרה לי, אין לך זמן, לך לישון וזהו. אבל הבנתי שאתה יכול להוכיח, אבל לכן אני שואל אותך, אבל עכשיו שאני רואה, אני לא רואה הוכחה. אמרתי לך, אתה מחפש סוג הוכחה שהיא לא לוגית, כי אם היית מחפש לוגית לא היית שואל ככה. אני לוגית ודאי. אתה לוגי? אני גם הוכחות אחרות אני לא חושב שאפשר, זה לא הוכחה רצינית, אבל לוגית, מה זה שכלית, מה זה לוגית בכלל? כן. שכלית וגם ללב, כאילו לרגש? לא, עם השכל. בוא אני אשאל אותך שאלה. כן. אתה בראת את עצמך או שאתה נברא? אני קצת מכיר את הנוסח הזה. אז תמשיך אותו לבד נראה. אני יכול... על פי השכל, ההיגיון הפשוט, ככה נראה לי שאני נברא. תודה. אבל רגע, אבל לפי מה שאתה אומר, יכול להיות שבראת את עצמך. ככה אתה אומר. אני אומר שבראתי את עצמי. אתה אומר, יש אפשרות כזאת שבראת את עצמך. לא, אין דבר כזה. לא, אבל אתה אומר שאם היית, אם לא היית לפני שנבראת, אז איך היית? הרי לא היית בשביל לברוא את עצמך. נכון. אז אתה לא יכול לברוא. זה צד אחד שלו. אבל אתה אומר שאם הייתי לפני שנבראתי, הרי לא צריך לברוא את עצמי. כבר הייתי. נכון, כי הייתי, אבל כמה? בלי הפסקה. מה הקשר? בלי הפסקה. אתה אמרת את זה ככה. אבל אם היית... לא, כי אני הייתי לפני שנבראתי, לכן הייתי. תקשיב, אם היית... כן. לפני שנהיית... לא צריך לברוא את עצמי. נכון, אז כמה זמן אתה נמצא? אז כמה? תענה. רק שנייה, אני רוצה לענות לך. לא, תענה. אז כמה זמן היית? אם הייתי לפני שבראתי את עצמי? כן. רק שנייה, זה קצת קשה. אם הייתי לפני שנבראתי, אז הייתי כל הזמן. נצח! נכון? בן כמה אתה? 33. אז אתה לא נצח! אז נבראת! זה לא קשור. מה זה לא קשור? אני רוצה לענות לך רגע. כן. אם הייתי לפני שנבראתי, אז לא צריך לברוא את עצמי, אבל יכול להיות שבראתי את עצמי. מה יש? אם לא היית, איך בראת את עצמך? אם לא היית, איך בראת את עצמך? לא היית. לא, מה לא?
אם לא היית, אתה לא יכול לברוא את עצמך. זה לא עניין שלא צריך לברוא את עצמי. מה יש? בראתי את עצמי, מה יש? מה זה? אין בעיה, בראת את עצמך, פירוש. והייתי לפני עצמי. אז לא צריך לברוא, היית. לא צריך, זה לא אומר שאין אפשרות. אז היית. לא צריך, זה לא אומר שאין אפשרות. לא הבנת. אני עכשיו נבראתי, אני יכול לברוא את עצמי עוד פעם? לא צריך. אז זה מה שאני אומר לך, לא צריך. לא יכול, לא צריך. אתה לא שומע, גם אי אפשר עוד פעם בריאה, עוד פעם. אני קיים כבר. לא בוראים קיים, בוראים מי שלא קיים. רק הייתי לפני עצמי? לא היית, אם היית נצחי. אבל למה אתה אומר לא הייתי לפני עצמי, אז לא צריך? לא צריך, זה אומר, כמו שאני אציע לך ופלים. תגיד לי לא צריך, אבל יכול להיות שאם יש לך אותך, אתה תיקח. עוד דוגמה, קצת שונה, רק שנייה, דוגמה. זה לא... לא צריך, זה לא אומר שאתה לא באמת, לא אין אפשרות כזאת. אין אפשרות, לא צריך, אין אפשרות. אז למה אתה לא צריך? אתה תמיד אומר לא צריך, לא צריך, עוד פעם. לא צריך או אין אפשרות? לא הבנת. אם אני קיים, אז לא צריך לברוא, כי אני קיים, מה פירוש? אין צריך. לא צריך, לא אין אפשרות. אתה נתפס למילה צריך, תקשיב. זה מה ששמעתי אותך אומר כל הזמן, אמרת לי להמשיך, אין לי בעיה שאתה תסביר את הכל. אז אני מסביר. אבל תסביר לי אז אני תשובה מסביר לך, הגיונית. הגיונית, תקשיב. יש פה את הכוס? כן, יש גם מים, נכון. אז לא צריך לברוא את הכוס, כבר היא נמצאת, לא צריך. לא שלא אפשר, לא צריך, היא כבר קיימת. לא צריך, זה הנכון להגיד, לא צריך. כי למה זה קיים? מה שקיים לא צריך לברוא אותו עוד פעם, כי הוא קיים. אז לכן... אבל בן אדם זה משהו אחר, בן אדם זה לא כמו... זה לא משנה. עולם זה יכול להסביר... כל נברא אבן, נברא עץ, נברא בהמה, נברא אדם. זה לא אותו דבר. נברא אותו דבר. הבורא... תקשיב. בן אדם יכול להיות נצחי, אבל לעולם כלים לא יכולים להיות נצחיים, כי יש אותם בכל העולם. אתה לא שומע? כל דבר יכול להיות או זמני או נצחי, תלוי בבורא שברא. זה הכל תלוי במי שברא. ואני אומר שלא נברא. אתה אומר, כי אתה מחליף של הקדוש ברוך הוא. אני לא מחליף, לא. אני לא אלוקים, לא אמרתי שאני אלוקים. אז תקשיב, לכן אמרתי לך, כבר הבחנתי שלך לא יעזור הסבר לוגי, לכן אמרתי לך, הכי טוב דבר איתו ישר, הוא שומע, הוא גם שומע עכשיו, ומחר תגיד לו, תקבל את המכה. אני מקבל לוגי, אבל תסביר לי לוגי. הסברתי. אני לא הבנתי. מישהו לא הבין מה שאמרתי? אז מה אני אעשה? הבנתם או לא הבנתם? הבנתם או לא הבנתם? אני לא הבנתי. אז זה הבעיה שלך, אני מסביר. הבעיה שלך שאתה תקוע ברצון לא לקבל. למה? אני מקבל, תסביר לי הגיוני. אז הסברתי, עוד פעם אני מסביר, פעם אחרונה, תקשיב. תקשיב, פעם אחרונה אני מסביר לך. אתה רוצה לספר לי סיפור, אבל אני לא יודע. לא. אני רוצה לשמוע ממנו. אני רוצה לספר. עזוב, אני מעדיף את הרב אמנון יצחק, סליחה. תקשיב. רגע, פעם אחרונה אני מסביר לך ותקשיב. אם אני לא יבין, מה לעשות? מה אני אעשה? אני אחליט שאם אני לא בודק אותך בתרגון שופר, ואין הוכחה, אז אין הוכחה, אין אלוקים. שמעתי, הסברתי לך שאתה לא תבין כי אתה לא רוצה, ואני ממשיך למרות זאת. עוד פעם, יש שתי אפשרויות. או שאתה בראת את עצמך, או שאתה לא בראת את עצמך. שתי אפשרויות. אם בראת את עצמך, פירושו של דבר, שאתה היית או לא היית? אם בראתי את עצמי? אם בראת את עצמך, היית או לא היית? הייתי. אם היית, אז למה אתה צריך לברוא את עצמך? אם הייתי, למה אני צריך לברוא את עצמי? כן. מה זה משנה? יש אפשרות כזאת, אז בראתי את עצמי. אמרתי לך, אתה לא תרצה להבין, זה לא שאתה לא מבין.
מה לעשות? לא משנה, בסדר. מחר זה העצה הכי טובה שיש לי בשבילך. מה אני צריך לעשות? אתה אומר ככה, ריבונו של עולם, אם אתה קיים, תן לי אות ומופת שאני אדע שאתה קיים, זה הכל. לא יותר ולא פחות. אתה לא מבקש עונש, לא מבקש, והוא יחליט מה הוא עושה איתך. זהו. הכי קל. אני רואה שלא, בהוכחה נראה, אם יהיה, אם לא, אז אתה יודע כמו שאתה אומר, שטויות. בדיוק מה שאתה רוצה תגיד, כמו שאתה היום אומר מה שאתה רוצה. אתה חושב שלא אמרתי את זה? אמרתי את זה כמה פעמים ולא קרה כלום. בסדר, לא, תגיד מה שאמרתי עכשיו, אל תגיד שאמרת את זה, לא אמרת אף פעם מה שאני אמרתי. תגיד מה שאני אמרתי ונראה מה יקרה. לא בדיוק באותו מילים? לא, באותו מילים. איך אני אזכור את זה? תרשום לי. הנה, יש עט, קח, תן לו את הנייר עוד פעם. הנה, והוא רוצה להגיד משהו, אפשר? הוא יגיד, כן, אבל רגע, תן לו. טוב, אתה כועס, למה? כן. תן לו לדבר, תן לשני ותכתוב אתה בינתיים. נו, אתה רוצה לספר סיפור, אמרת, לא? אני רציתי לספר לא. לא לכולם. טוב, תרשום, ריבונו של עולם, אני מבקש, אם אתה קיים, שתיתן לי אות ומופת. זה הכל. תודה. עוד שאלה?